שלום צופי ערוץ 20, אנחנו בתוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. השבוע ביום ט"ו בתמוז יחול יום פטירתו של האור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר. יהדות מרוקו הייתה ידועה בצדיקים ורבנים שלה, אולם אחד המופלאים שבהם הוא רבי חיים בן עטר, הלא הוא האור החיים הקדוש, יהודי אשר עלה בשנת תקב"ב לארץ הקודש, ארץ ישראל, עם תלמידיו, הרביץ בעיר העתיקה בירושלים תורה, עסק בנגלה, בנסתר, והרים את עם ישראל קומה אחת למעלה, קומה של קדושה עם תורה. אנחנו היום נדבר על דמותו של האור החיים הקדוש, על התחנות בחייו, וגם על לימוד תורתו, שהיום אנחנו יכולים לומר, חיבוריו נלמדים בכל העדות, כל עדות ישראל מרגישים קשורים לרבנו חיים בן עטר, האור החיים הקדוש. אנחנו הפעם נשוחח עם שניים מאנשיו שלומדים את תורתו, אבל גם מפיצים את ההיסטוריה ואת התחנות בחייו בקרב תלמידים רבים. שלום לך, דוקטור יוסף שרביט. שלום, ערב טוב. שלום וברכה. ושלום לך, נפתלי חן. שלום וברכה. אנחנו מיד נפנה אליכם, רק נספר לצופים שלנו שאנחנו גם נדבר עם מי שלומדים את חיבוריו בחסידויות השונות, וגם נרחיק עד למרוקו, שם עדיין זוכרים את רבנו חיים בן עטר בתוך הקהילות שבהם התגוררו היהודים באותם שנים, ואחר מכן הייתה גם העלייה הגדולה לכאן, לארץ הקודש, בשנות המאה ה-18. הדוקטור שרביט, אנחנו בעצם מדברים, כשאנחנו חוזרים להיסטוריה, ההיסטוריה של רבנו חיים בן עטר, הוא בעצם היה חי במרוקו, אחד מרבני מרוקו, אבל שם הוא עוד לא היה גלוי וידוע באותה תקופה, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. למעשה הוא נולד בסלי, ובעצם שם הייתה פעולתו הראשונה בצפון אפריקה, במרוקו. בעצם הוא צאצא למגורשי ספרד, שהגיעו ב-ה-אלפים רש נון בית, 1492, כ-30 אלף מגיעים לשם, ובעיקר למרוקו. קודם לכן, הקהילה הוותיקה הייתה מאוד מאוד קטנה, משום שהראו פרעות בסמוך לגירוש ספרד, כמה שנים לפני גירוש ספרד, והקהילה הספרדית הזאת מגיעה ומכה שורש במרוקו בעיקר, ושם בעצם מסרפדת את, הייתי אומר, את יהדות מרוקו, כלומר היא הופכת אותה לספרדית. היו כמה וכמה ויכוחים בין הוותיקים, בין המקומיים אשר קדמו, ולבין המגורשים. המגורשים מיד נותנים את הטון בקהילה, ו המנהג הספרדי הופך להיות, ההלכה הספרדית הופכת להיות הדומיננטית. זה מעניין לציין שאמרה דאטרה של קסטיליה היה הראש, רבנו אשר. זאת אומרת, הוא היה מגרמניה, מאחרוני בעלי התוספות. זאת אומרת שיהודי מרוקו, אולי זה יפתיע פה כמה מן הצופים, יהדות מרוקו היא, יש לה אוריינטציה אשכנזית. והמרא דאתרא שלה, עד המרן הרב יוסף קארו, הוא בעצם, זו בעצם קהילה שהולכת בעקבות הפסיקה של רבנו אשר. כך יקרה בעצם הרב חיים בן עטר, הוא יהיה מצאצאי אותה קהילת המגורשים, והוא ילך על פי אותה אוריינטציה שדיברתי עליה. מתי הוא מתגלה בעצם? כלומר, מתי מבינים שמדובר פה בעילוי גדול, באור גדול שבעצם הולך להפיץ בעם ישראל את תורה שלמה שאנחנו לומדים אותה עד היום. למעשה, כבר במרוקו הוא מתגלה כעילוי, כדמות שמפרשת את התורה, שעוסקת בתורה, בתורה שבעל פה, בתלמוד, וגם בתורת החן. הוא מחליט לעלות לארץ ישראל כשיהיו לו כמה וכמה תחנות. בתחנות השונות, אלג'יר, ליבורנו, מצרים, הוא מגיע בסופו של דבר לאקו, והוא
מגיע בסופו של דבר גם לטבריה, שם הרב חיים אבו לפיה מבקש ממנו להישאר, להיות ראש הישיבה, של, שהרב חיים אבו לפיה היה בראשה, הוא מסרב, הרב חיים בן אתר, ובעצם כל השלבים הללו הם שלבי העצמת הדמות שלו כתלמיד חכם חשוב מאוד. יצוין שהוא יבוא עם כ-30 תלמידים, ופה אנחנו צריכים להעיר הערה, הערה היסטוריוגרפית. אנחנו בדרך כלל, כשלומדים היסטוריה, אנחנו שומעים על תלמידי הגאון, תלמידי הבעל שם טוב, אבל לא שומעים את הסיפור על אודות תלמידי הרב חיים בן עטר. באמת, כשהוא מגיע לירושלים, הוא ילמד את אחד מגדולי השדרים, הרב יוסף חיים, יוסף דוד אזולאי, החידה. ובעצם כל המכלול הזה מעצים את אישיותו ואת דמותו. לימים גם יבוא הגיס של הבעל שם טוב לארץ ישראל, והוא יתוודע לתורתו של הרב אורח חיים, והוא יודיע על כך לבעל שם טוב, והבעל שם טוב יוקיר מאוד את דמותו של, כלומר, החסידות גם היא חוברת לתורת הרב חיים בן עטר. כן, ואנחנו על הקשר הזה בין החסידות ורבנו חיים בן עטר, שהוא קשר מאוד הדוק וגם מאוד מיוחד, בין אותו רב ספרדי מרוקאי לבין אנשי חסידות שהגיעו מפולין ומכל מקום אחר, והקשר החשוב הזה וקשר הלימודי, אנחנו נשמע זה בהמשך, הדוקטור יוסף שרביט. אנחנו רוצים ברשותכם לפנות עכשיו לרבה של מליליה, של גבול מרוקו, הרב אהרון פרץ, שלום לך. כן, שלום גם לכם, אנחנו מדברים איתכם כאן מירושלים, שם במרוקו, אנחנו מחברים עכשיו את החיבור החשוב הזה בין היהדות, יהודי ירושלים, ובין יהודי מרוקו, שבעצם הביאה אלינו את אור החיים הקדוש, אלינו לארץ הקודש. בונה. אור החיים הקדוש באמת זה סמל ודוגמה, אנחנו יודעים שמרוקו הייתה מלאה חכמים וגדולי עולם, קדושי עליון, ועד עכשיו בכל פינה במרוקו יש צדיקים שקבורים בה, בכל עיר ועיר יש את הצדיקים שלה שקבורים סביבה, ואנשים לפעמים לא יודעים מי הם היו הרבנים האלה שכל כך עושים לכבודם הילולות, והאנשים האלה מאמינים בגדולתם, אין לנו ספרים מהם, אבל אור החיים הקדוש זה הדוגמה, זה אחד הגדולים שהיה במרוקו, אבל שיצא החוצה, וטרח הרבה מאוד להדפיס את הספרים שלו, אומרים, יש, ראיתי פעם איזה ספר שאומר שבדרך, שהוא נסע הוא היה מסלה, אבל הוא עבר גם דרך מקנס ותפס וטטואן, בדרך מטטואן אלג'יר הוא עבר גם דרך מליליה. פעם ראיתי איזה ספר, לא מצאתי לזה מקור, אולי מישהו יודע לזה מקור, אבל ככה ראיתי איזה ספר שמציין, שבאמת זה הדרך פה, ובדרך, זה אור החיים הקדוש, שיצא החוצה באמת, וכל העולם כולו, איך שמספר החידה בספר שלו שם הגדולים, שכולם הכירו את גדולתו הגדולה, ובמיוחד אחרי שהבעל שם טוב פרסם אותו בעולם החסידות וכו', אז אנחנו מבינים קצת מי היו הגדולים האלה שלא הדפיסו את הספרים, שהספרים שלהם נשארו עלומי שם, שאף אחד לא למד בתורתם, וכל כך רק יהודים צדיקי מרוקו לא יודעים מי זה הגדלות שלהם הכל כך גדולה, באמת האור החיים הקדוש הוא סמל ודוגמה לדבר הזה, שזה אחד ממרוקו כאן, שיצא ועשה ישיבה בירושלים וכל כך הפיץ תורה. הרב אהרון פרץ, אנחנו כאן בארץ הקודש יודעים שיש המון קהילות שלומדות את ספריו של אור החיים הקדוש. דיברנו קודם לכן על הקהילות של החסידים, גם כמובן קהילות של יוצאי יהדות ספרד ומרוקו. מה קורה במרוקו היום? לומדים את ספריו של האור החיים? עד עכשיו יש לי שיעור תורה קבוע, כל יום שישי לפני שבת, שעה לפני כניסת השבת, יש לנו פה בעיר שלנו, שמונה בתי כנסת, ובאים הציבור לשמוע שיעור תורה לפני כניסת השבת בתורתו של אור החיים הקדוש, ומשם מהשיעור כל אחד הולך לבית כנסת שלו להתפלל. עד עכשיו, אתם יודעים פה ככה, זה המסורת המרוקאית, זה הקהילה פה האחרונה שנשארה כמו ממש בדיוק המיוחד, הייחודיות שלה, איך שהיה בדיוק פעם במרוקו, זה הקהילה, אני חושב, כמעט האחרונה שנשארה, ושכל אחד, כל משפחה יש להם את הבית כנסת שלה הפרטי, הבתי כנסת הם פרטיים, לא קהילתיים, אז אנחנו מתאספים באחד מהבתי מדרש, לומדים את השיעור של אור החיים הקדוש, ואחר כך כל אחד הולך למקומו להתפלל. עד עכשיו, ברוך השם, גם הספר שלו בהלכה,
יורה דעה, אנחנו יודעים, עד עכשיו אנחנו מקיימים את פסקיו, קודם סיפר הדוקטור שרבית כמדומני על העניין של הפסקים הספרדיים שהתקבלו, באמת זה מעניין שהאור החיים הקדוש, שהוא עצמו היה צאצא של הספרדיים בעניין נפיחות הריאה, זה מחלוקת גדולה בקשרות בהמה, הוא פסק להחמיר לא כמו אבותיו וסביו ממרוקו, ועד עכשיו אנחנו מקיימים את הפסק שלו בענייני שחיטה, וגם בעניין אכילת הארבה, שבזכות האור החיים הקדוש הפסיקו לאכול את הארבה כאן במרוקו, ועד עכשיו כולנו מקיימים את הפסקים שלו. יש אצלי ספר שהיה בישיבה באלג'יר לפני 200 שנה, ומלא הערות מגדולי חכמי אלג'יר, שהם בכתבי יד, שהם ישבו בברית דואריו, ספרו על יורי דאש, וכל הישיבות בכל צפון אפריקה למדו הרבה הרבה תורתו. אנחנו נשמח לשמוע קצת על הקהילה שלכם, הקהילה של יהודי מליליה במרוקו. מה קורה שם בימים אלה? קהילה ייחודית, קהילה מיוחדת מאוד במינה, כפי שסיפרתי לכם, החיים הקהילתיים הרבה סביב בתי כנסת, אבל זה מעניין שזה בתי כנסת משפחתיים, כמו שסיפרתי, יש שבע בתי כנסת, עוד שתי בתי מדרש, יש שבעה, יש לנו, ברוך השם, תלמוד תורה, בית ספר גם, כמובן, בית ספר לבנים ולבנות, וברוך השם, הקהילה הזאת נשארה בייחודיותה, כמו שהיה בכל הבחינות, כן, בבחינת דרך הקהילה, עד כל מוסדות הקהילה, עדיין יש חברה שקוראים לה עוזר דלים, שעוזרת למסכנים, יש עדיין חילוק, שמחלקים צדקה, הכל כמו שהיה פעם בדיוק, זה משום מה פה עדיין נשאר פה, ברוך השם, ואנחנו רואים את המעלה, כולם שומעים על יהודי מרוקו של פעם, איך היו החיים פעם, פה אנחנו עדיין חיים, את כל הסיפורים האלה שכתובים בספרים, אנחנו עוד חיים אותם ביום-יום, עם כל המודרניזציה, עם הכל, אבל רואים את החוכמה של אלו שיסדו את הקהילות בצורה הזאת, עדיין הם חיים. עד עכשיו, יש פה, למשל, מה שהיה במרוקו, מלח, פה זה קצת שונה, אבל היה פה, יש פה עדיין אזור, איך קוראים לזה, קוראים לזה הבריו הבריאו, פה דוברים יותר ספרדית, איך קוראים לזה, הרובע היהודי קוראים לזה, יש שם רחובות בשם ציון, דבר חידוש גדול, בארץ ערבית יש רחוב ציון, רחוב, איך קוראים לזה, חברון, רחוב ירושלים, הרבה בחינות עדיין נשאר, יש לנו פה למשל החברה הקדישה, עד עכשיו זה הכל עושים כולם בהתנדבות, כל דבר של קודש, אנשים כולם בשמחה עושים את זה בהתנדבות עליה, כל הבתי כנסת, הדרך שלהם מאוד ייחודית, שיש להם מנוהלים, לא על ידי רב, בכל העולם שבית כנסת מנוהל על ידי רב, פה זה לא ככה, הרב של הקהילה קוראים לו הדיין, הוא לא קשור לבית כנסת, הוא יכול להתפלל בית כנסת מסוים וכו', אבל הוא לא, הבתי כנסת מנוהלים על ידי שליח ציבור קוראים לזה, פרנס, אז זה הגבאי מה שקוראים בארץ ישראל, ושמה שלוש אנשים שהם מנהלים, יש להם כל בית כנסת את הייחודיות שלו, את המנהגים שלו, לפי איפה שבאו אבותיו, אם באו מעיר טטואן, אם באו מטאזה, אם באו מעיר אחרת במרוקו, מאיפה שהיו אבות אבותיהם, במרוקו היה גם בתי כנסת של משהו, סיפור לפני זה, על יוצאי ספרד, או תושבים של המקום, יש במרקש למשל בית כנסת עדיין, כבר סגור, אבל עדיין פעיל, אלפסיין קוראים לו יוצאי פס. אז כשרואים אתכם גם שם במרוקו, ורואים גם, סליחה שאני אומר, את התלבושת של הרב, אז אנחנו מרגישים שאנחנו מתחברים אל אותם שנים, אל אותה תקופה עתיקת יומין, ואל אותם דמויות, ואחת מהם כמובן בכיר מגדולי החבורה, הלא הוא האור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר, זכר צדיק לברכה, שאנחנו מדברים עליו השבוע, ובעצם הורתו ולדתו הייתה באותם קהילות, קהילות הקודש של מרוקו, שמהם יצאו צדיקים וקדושי עליון, וכמובן היום אנחנו רואים גם כאן את התורה שלו כאן בארץ ישראל. רוצים להגיד לך תודה רבה, הרב אהרון פרץ, שהצטרפת על השידור שלנו. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. זכות גדולה באמת לדבר ליהודי ארץ ישראל, ארץ הקודש, כולנו פה, כל הקהילה, כל הזמן מתפללים ומרגישים וחיים כל דבר שקורה בארץ ישראל, כמו כל יהודי התפוצות. תודה רבה לכם והרבה הצלחה. שם במרוקו, קהילת יהודי מליליה, כמובן, כמו שאנחנו אומרים לכולם בכל שבוע, מחכים לכם כאן בארץ ישראל. תודה רבה. ואנחנו עוברים אליך, נפתלי חן, ארגון מנכ"ל ערך הדרך, זה בעצם הגוף שאתה מייצג, אתה מוביל הרבה קבוצות במשעולי הר הזיתים בירושלים, שם טמון אור החיים הקדוש, אבל לפני שאתם מגיעים להר הזיתים, אתם עוברים בתחנות חייו,
של אורח חיים הקדוש. היינו במרוקו, עכשיו אנחנו מגיעים בעצם לארץ הקודש. בוא תיקח אותנו קצת למסע הזה, מסעו של הרבנו חיים בן עטר בארץ ישראל. אז כשהאורח חיים הקדוש מתחיל את דרכו לארץ ישראל, הוא גם יעבור באיטליה, שם הוא יקבל פרסום רב ויקבל כסף בשביל להקים ישיבה פה בירושלים. זה מה שהספונסרים אומרים לו, אנחנו רוצים שתקים ישיבה בירושלים. והוא יגיע עם תלמידה, וכמו שאמר דוקטור גרוס, יגיע למצרים ומשם... שרבית. שרבית, סליחה. דוקטור יוסף שרבית מבר אילן. יגיע למצרים, משם לעכו, וכאשר הוא יגיע לטבריה, הוא יפגוש שם את רבי חיים אבולעפיה, שיבוא ויבקש ממנו להיות ראש הישיבה שם בטבריה. ורבי חיים עטר אומר לו שהוא הבטיח, קודם כל, שהוא יקים ישיבה בירושלים, אבל לפני זה הוא צריך לעבור בקברי צדיקים בצפון, והוא התחייב לו שאם לאחר שנה, אחרי שהוא יקים את הישיבה בירושלים, הוא לא ימצא חן בעיניו, דרכו לא תצלח, אז הוא מוכן לחזור לטבריה. במשך כמה חודשים הוא מסתובב עם תלמידיו, מסתובב בקברי צדיקים בצפון, מתפלל אצל הצדיקים, ובסופו של דבר באמת מוצא דרכו בירושלים. הוא מתעכב בגלל שיש מגפה בירושלים, וזה באמת, אפרופו מגפת הקורונה. וכאשר הוא מגיע לירושלים, אז הוא מתלבט היכן לפתוח את הישיבה, הוא מקבל כמה הצעות. אני מניח ממתווך הנדלן, מניח מסוחרים שבאים ואומרים, בוא תקים כאן, בוא תקים שם. בסופו של דבר, הוא בוחר להקים את הישיבה במקום שעל פי המסורת, אנחנו ב-90 ומשהו אחוז ודאות יודעים להגיד ששם היה מקום הולדתו של הארי הקדוש, וכשהוא שומע שזה מקומו של הארי הקדוש, אז הוא בוחר ששם זה יהיה. והיום אנחנו יכולים להגיד את המיקום המדויק, רחוב אורח חיים 6, מקום שהיום יש בו את מוזיאון היישוב הישן, מקום היסטורי עם סיפורים נוספים שאפשר לדבר עליהם. וכשהוא נמצא בירושלים, אז הוא מלמד את תורת הנגלה ואת תורת הנסתר. ואם אני צריך לדבר קצת על תורתו, אני רק רוצה לצטט כמה אנשים מה אומרים על תורתו. למשל, רבי פנחס מקוריץ' מדבר על זה, שכשם שהיה רשב"י משיח בדורו, ככה רבי חיים בן עטר הוא משיח בדורו שלו. רבי יונתן אייבשיץ מדבר על זה שדבריו הם בלתי מושגים, ואני יכול להמשיך עם עוד ועוד שמות של חסידויות, אם זה חב"ד ורוז'ין וקרלין, שמצטטים אותו. וזה נראה לי אחד הדברים המפתיעים ביותר, לבוא ולראות רב שמגיע ממרוקו, רב לא אשכנזי, בשום צורה שהיא, שגדולי החסידים באים ומצטטים אותו, שאם היום תסתובבו בשכונת מאה שערים לא רחוק מכאן ותיכנסו לכמעט כל חנות, תוכלו למצוא אם זה את החומשים עם הפירוש שלו, ואם זה חומשים עם ציטוטים של אדמו"רים נוספים, שדבריו של האור החיים הקדוש מופיעים שם כמעט בכל דף ודף. כן, אנחנו נסתפק בינתיים בדברים האלה. אולי נשמע, אנחנו דיברת על יהודי מרוקו, על החיבור לארצות אשכנז, אבל עדיין אנחנו באווירת היהדות הזאת, יהדות מרוקו, יש גם את השירים הייחודיים, יש גם את המוזיקה האותנטית והייחודית, ואנחנו ננסה בתוכנית שלנו להתחבר קצת לאותם שירים ייחודיים באמצעות התזמורת האנדלוסית. נשמע עכשיו את השיר לכבוד חברים של התזמורת האנדלוסית. בבקשה. בליבי בוער
הפייטן ליאור אלמליח בתזמורת אנדלוסית, במוזיקה אנדלוסית מיוחדת שמזכירה לנו בהחלט את יהדות מרוקו המעתירה. אנחנו נעשה הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20. דיברנו קודם לכן כאן עם האורחים שלנו באולפן, הדוקטור יוסף שרביט ונפתלי חן, על הקשר של אור החיים הקדוש רבנו חיים באלתר, שהגיע ממרוקו, אבל הוא קשור גם קשר הדוק ליהדות אשכנז, לציבור החסידי בעיקר. נזכרנו בקטע מתוך דבריו של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שדיבר על הקשר המיוחד הזה, וגם הוא טעה על קנקנו של הקשר שבין הציבור החסידי, והרבנו חיים בנתר, שהציבור החסידי לומד כל כך את ספריו, בעיקר את ספרו אור החיים הקדוש. בואו נראה את הדברים. לכתביו לחודש תמוז, זה יום ההילולה של אור החיים הקדוש. ואור החיים הקדוש, יש לו בהקדמה שלו כמה תסדקה, כמה תרחה עשה בכדי להגיע לכאן לארץ. וכאן בארץ בא ועשה הרבה ניסים ונפלאות. אור החיים הקדוש, אני בקטנותי חשבתי כל הזמן עליו שהוא אשכנזי. בבית קברות שלו רק אשכנזים היו אורחים, ומי לומד אור החיים הקדוש, רק החסידים, האדמו"רים, חשבתי שהוא אשכנזי. עד שהיינו קטנים, הלכנו פעם לקבר שלו, ראינו שם כתוב עליו כל נוסח ספרדי, אבל מדוע כל כך האשכנזים, מפני שבעל שם טוב עליו השלום, אמר שהנשמה של הרב אור החיים הקדוש יותר גדולה מהנשמה שלו. אבל כן, בר מדן, הוא בקדמה שלו כותב כמה צרות הוא סבל במרוקו, וכמה צרות הוא סבל בדרך לארץ, וכמה כאן בארץ עד שהתיישב כמה זמן סבל יסורים. ואף על פי כן הוא כותב בהקדמה שלו, אני לא משתי ולא זזתי מלימוד התורה וחשק ובמסירות, וכותב על כמה שאדם צריך להיות דבק בלימוד תורה ומחובר בלימוד תורה, דבר חשוב מאוד. ואחד המקומות כתוב, אדם צריך להיות שמח בלימוד תורה, עד מתוך השמחה יכול אפילו להשתגע, כל כך להיות שמח בלימוד תורה, כמה שזה חשוב מאוד. ובספר שלו על פרי תואר, על הלכות, שם הוא כותב, אני כותב את החיבור הזה, ואני לא מסכים שיחרקו עליי, שיעשו על המחלוקת עליו. אז הוא כתב שם בהלכות, עשה סברות שלו, ורוב הדברים שהוא כתב, הרב זה בחצדה, קיבלו אותם בהלכות, ואנחנו כמעט היום בין הרבנים הספרדים ורבנים אשכנזים, מי שאין לו ספר זבחי צדק לא יכול לפסוק בהלכות של ירודעה חלק א', וכל הדברים שם כותב כך וכך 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 נהגו, סיכם, וכך נהגנו, וכך נהגנו בבגדד, כי אמר זה לא מחייב רק אלה שגרים בבגדד, וכן על זה הדרך. כן, אב מרדכי אליהו על אור החיים הקדוש רבנו חיים בן עטר, ולקשר שלו לציבור החסידי. אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום באמצעות הזום לרב חנוך דרינגר, שלום לך. שלום אבי, שלום לכל המאזינים. שלום וברכה, אנחנו יודעים שאתה בעצם מוציא לאור את ספרי אור החיים הקדוש מחסידות גור, חסידות אפשר לומר שאינה נמנית על יוצאי מרוקו מטבע הדברים, אבל בכל זאת, החסידויות השונות, ובפרט אתם, בהוצאת הספרים עוז והדר, לקחתם על עצמכם להדיר את הספרים של אור החיים הקדוש, ואנחנו רואים את הספרים האלה גם כאן אצלנו באולפן, לא מעט ספרים, עם הרבה פירושים. מה מהות העניין? מה מביא את חסידי גור לעסוק בספריו של הרבינו חיים בן עטר? אז בוא נקדים. קודם כל, אני חסיד גור, נכון? אי אפשר לטעות הרבה. אבל אני מנהל את ממלכת התורה עוז והדר, שזה הוצאת הספרים הגדולה ביותר היום בציבור הדתי, החרדי.
ובמסגרת הזאת, אנחנו כמובן של כלל ישראל, אנחנו העדרנו את ספרי אור החיים הקדוש בצורה יוצאת דופן, אפשר להגיד. יש קודם כל את הסדרה, את הסט של אור החיים המבואר, אתם רואים אותו בטח אצלכם, 10 כרכים, כל האור החיים הם פירוש, ביור, וזה אנציקלופדיה על כל האור החיים הקדוש. זה לא פירוש שמסביר את המילה כך או אחרת, למרות שגם יש לנו את פירוש המילים, אלא פירוש שלוקח ומנתח את כל דבריו של אור החיים הקדוש מכל ההיבטים, מכל הכיוונים. זה הספר שחובר על ידי הגאון רבי נחמן מנדל פומרנץ שליטא, שהוא עומד בראש עוז והדר, כל מי שמכיר. וזה הספר הראשון שיצא סדרה, 10 כרכים על האור החיים הקדוש. וכמו שאמרת, אבי, בתחילת הדברים, האור החיים הקדוש הוא לא נחלת הציבור הספרדי, הוא נחלת כל עם ישראל. יש לנו את הרמב״ם, יש עוד הרבה גאוני ספרד שהשתרשו והתקבעו כבסיס, אבל האור החיים, כמו שאנחנו כל הזמן אומרים, האור החיים הקדוש. אין הרבה גדולי עולם, יש את החידה הקדוש, האור החיים הקדוש, כמה בודדים, יש גם הרבה סיבות על זה למה אומרים הקדוש. וספר אור החיים התקבל בכל שדרות עם ישראל, בכל התפוצות. אין בית כנסת, חסידי, הספרדי, אשכנזי, אחר, שלא תראה, תמצא שיעור אחד לפחות במשך השבוע או בשבת, באור החיים הקדוש. פירוש, בסיס ויסוד, כל מי שלומד את התורה, לפחות פעם אחת צריך לעבור על כל אור החיים הקדוש מתחילתו ועד סופו. ודווקא מה שמעניין, באור החיים הקדוש, אם מסתכלים בתוך הספרים ועוברים על הפירושים, יש שם המון מה שקוראים היום וורטים חסידיים, כל מיני אמרות שכבר היום קובל לקרוא להם אמרות חסידיות. זאת אומרת שאור החיים הקדוש הוא דבר שהוא חיבור, הוא חיבור שאין אחד שלא מתחבר לפירוש, מתחבר לעניין, מתחבר לדרך. אור החיים הקדוש זה דרך בתורה, זה לא רק עוד פירוש שמסביר כך או אחרת, אלא דרך שהוטוותה על ידו ונלמדת על ידו עד היום, ועוד עשרות ספרים של אור החיים הקדוש, אנחנו מדברים על הספר על התורה. אפשר לומר שאתם גם לא הסתפקתם בכך, אלא בעצם גם החלטתם גם להוציא ספרים על תולדותיו של אור החיים הקדוש. ואנחנו על זה נאמר, מלא על תורתו, אבל גם על תולדותיו, זה אומר שיש פה חיבור הרבה יותר עמוק מהחיבור של רק החיבור ללימוד התורה של אור החיים. נכון, אז אם ניתן סקירה קצרה על מה הספרים שעושים על אור החיים הקדוש, אז קודם כל הדבר הראשון זה אור החיים דפוס ראשון. זה צילום של הדפוס הראשון של אור החיים הקדוש, שהדפיסו בחיי חיותו של רבינו. זאת אומרת, הספר הזה היה למראה עיניו. זה הספר שאור החיים הקדוש אישר את הטיוטות שלו, אישר את כל הדברים, וזה הודפס. וקודם כל זה מרגש מאוד, מי שמחזיק את הספר הזה, זה מרגש מאוד לראות, יש שם את החומש, עם רש"י, עם תרגום, ועם פירוש אור החיים מסביב. מאוד מרגש, מאוד, אנשים מחזיקים את זה בבית לשמירה וסגולה. מעבר לזה הוצאנו גם, כמו שאתה אומר, עוד ספרים, יש ספר חיים כולכם היום. על ימות השנה, אדם יכול לקום בבוקר, לפתוח את זה אחרי שהוא אומר את תפילת ברכת השחר, תפילת אחרית כמובן. יש לו לימוד אור החיים הקדוש, קטע מאור החיים בפירוש, סיפור מאור החיים, מצווה ממצוות התורה של אותו יום, מה אור החיים הקדוש אומר עליה. דף אחד, או שתי דפים שאדם יכול לעבור עליהם בחצי שעה, זה לא משהו ארוך, הוא חי את היום באורו של אור החיים הקדוש. הזכרת גם ספר באור החיים. ספר תולדות האור החיים הקדוש, ספר ביוגרפי מדהים, הוא מחקר מעמיק על כל האור החיים, מלידתו ועד הסתלקותו, עם מסמכים, עם תמונות תיעודיות נדירות, המון דברים, המון חומרים, הוא ספר שהוא ספר לימוד, זה לא ספר קריאה, מי שמחפש ספרי קריאה על האור החיים הקדוש, יש הרבה ספרים מנוקדים שאפשר לקנות. כן. זה ספר שהוא ספר לימוד מושקע, מעמיק מאוד, הוא באמת ספר מדהים. ואם נרצה לסיים, אבי, עם עוד ספר אחד של אור החיים הקדוש, יש לנו דקה שתיים, זה מה שאנחנו הוצאנו, פרק שירה עם אור החיים הקדוש. היום כולם יודעים, יש הרבה סגולות לשמירה, להצלחה, ופרק שירה זה תפס חזק בציבור. אנשים אומרים פרק שירה 40 יום, יודעים זה סגולה לכל מיני דברים, אז אנחנו למעשה חיברנו שתי סגולות יחד. ליקטנו מכל ספרי אור החיים הקדוש, שהוא מדבר על הפסוקים של פרק שירה, ואין פסוק שאור החיים הקדוש לא מדבר עליו, מאור היקף של תורת האור החיים, והוצאנו פרק שירה עם פירוש האור החיים, ספר עבה, לא דק בכלל, שבאמת אפשר להגיד את פסוקי הפרק שירה, וכל פעם להעיף מבט, לראות איך האור החיים הקדוש מפרש את הפסוק. מה הזמן באמת שבו אתם מקדישים ללימוד אור החיים? אנחנו יודעים שיש כל מיני עדות, כל עדה ומקדישה את הזמן שלה ללימוד בספרו של אור החיים הקדוש. אולי תשתף אותנו מה קורה בחסידויות, האם יש זמן מיוחד, אם זה לפני שבת, מהלך השבת, או בכלל שבו מקדישים באמת ללימוד הספרים האלה?
אין כלל בדברים, אבל בהרבה מאוד מקומות שאני מכיר ואני חי בתוך הקהילה, בליל שבת, אם זה בין מנחה לערבית, בין קבלת שבת לערבית, יש את הזמן שמחכים שיגיע זמן התפילת ערבית, אם זה אחרי הסעודה, בפרט בשבתות החורף, שהסעודה נגמרת מקדם יחסית, יורדים לבית כנסת, אוכלים קוגל עם קצת ארבס, ולומדים את ברוך חיים הקדוש. אין כללים, אבל יש כלל אחד, שברוך חיים הקדוש הוא ספר שנלמד, הוא ספר שנמצא בכל הבתי כנסיות. אין בית כנסת אחד בעולם שהיינו, ואני מסתובב במסגרת התפקיד, לפחות עד הקורונה, בעולם בהמון מקומות, אין מקום שאין את הספר אורח חיים הקדוש, הוא בלוי, הדפים דהויים עם שפיצים ופינות, משתמשים בו. וזו באמת תופעה מדהימה שתפסה בכל חלקי עם ישראל, והזכירו קודם בהילולה שעולים שם לקבר, או אפילו כל השנה, אשכנזים, דתיים, חרדים, חילונים, כולם מתאספים סביב הקבר, ומוצאים בו נחמה וישועה. בהחלט, וזה השבוע, ממש, תתווה בתמוז, זה יום ההילולה, ואנחנו השנה אולי קצת פחות, בעקבות התקופה המיוחדת, אבל בהחלט אנחנו נראה בציון את כל עם ישראל כולו, גם חסידים, גם אשכנזים, גם ספרדים. יש מי שלומד את אור החיים עם הארבס, ויש מי לומד אותו עם זחוק וחילבה, אבל כולם לומדים אור החיים הקדוש. תודה רבה. מלימוד תורה עם קורונה, אבי. בלימוד תורה אפשר תמיד לשבת ליד הספר, בבידוד, בחברותה, תמיד אפשר לשבת, להגות בספר, ולראות את בעל השמוע עומד כנגדו. בהחלט. תודה רבה לך, הרב חנוך דרינגר, מנכ"ל עוז והדר. תודה רבה. זכותו תגן עלינו. אמן. הרב דוקטור שרביט, דוקטור יוסף שרביט, אתה שומע את הדברים. כולם מתחברים, כולם חלק מאותו יהודי משמעותי. האם אנחנו מכירים לאורך הדורות, ושמענו גם מה שאמר הבעל שם טוב על אור החיים הקדוש, על רבנו חיים בן עטר, דמות כזו שמצליחה לאחד את כל קהילות ישראל סביבה? אפשר לומר שכל חכמי הספרדים מאחדים את כל העם היהודי, כי בעצם מהכוזרי עד הרב יוסף קארו. אני מדבר דמות מהדורות האחרונים. מה 200 שנה, 250 שנים האחרונות? אולי הרב אשכנזי מניטו. הרב אשכנזי מניטו, שזכיתי לכתוב עליו ביוגרפיה, שיצא לפני כשנה. הוא בעצם יהודי ספרדי מאלג'יר, מאורן, מהעיר אורן, אשר באלג'יריה. והוא נפטר ב-1996, והוא מאוד מאוד מאחד את כל קהילות ישראל, שמאוד מאוד שותים בצמא את תורתו, משנת התולדות. אישיות שבהחלט מאוד מאוד מאחדת את עם ישראל. כשהוא היה בפריז, בצרפת, אז הוא נתן מענה לנפשם הלאה של פליטי השואה, וכשהוא הגיע לארץ ב-68 למחורת ששת הימים, הוא נתן מענה לנפשם הכמהה של העולים לארץ, וללא ספק משנת התולדות זו היא משנה שמאוד מאוד מאחדת יהודים ספרדים ואשכנזים, מאוד מאוד מתחברים. וזה בעצם אולי נקודה שאני שם לב בדיון הזה, בפגישה הזאת המדהימה, המרתקת, המרגשת של החסידות בעיקר, בעיקר בעקבות הבעל שם טוב שאמר, כשנפטר הרב חיים בן עטר, כשהוא נפטר הוא אמר, קבע נר מערבי, כן, כפי שהוא מרמז למנורה בבית המקדש, והמערבי, כי זה מן המגרב, מצפון אפריקה, ובאמת... הם לא נפגשו, אגב. הם לא נפגשו. הבעל שם טוב ואור החיים הקדוש? לא, אבל מעולם. אבל היה ביניהם קשר רוחני. נשמתי. אבל, ופה זה אבל שכן צריך עיון, כי אנחנו גודלים פה בארץ במערכת חינוכית שעושה דיכוטומיה, איזושהי חלוקה, בין הזיקה לציון לבין הציונות. ובפזורה הספרדית, הרעיון המשיחי הנורמטיבי, הוא בעצם מביא לבבואתו של הרעיון הזה, והיא הציונות. והרב חיים בן עטר, כשהוא מדבר על גאולת ישראל, הוא מתכוון לזה. הוא מתכוון לשיבה לציון,
והוא גם מפציר ברבני העולם היהודי לעודד את היהודים לעלייתם ארצה, עלייתם הפיזית, כדי לחדש את הממלכתיות היהודית בארץ ישראל. זה הרעיון המשיחי הנורמטיבי, ואכן, במאה ה-16 אנחנו נראה ניסיון כיבוש הארץ, ניסיון יישוב הארץ. אני לא יכול לפרט עכשיו את כל הדמויות שעומדות מאחורי כל הניסיונות וכל היוזמות שהתממשו. עלייה גדולה הייתה מכל קצווי ארץ. מה שאתה אומר בעצם, דוקטור שרביץ, שעלייתו של אור החיים הקדוש לארץ ישראל היא בעצם ציון דרך ציוני. בוודאי. באחת העליות שאנחנו יכולים לומר, התוותה דרך לעלייה ארצה. אין ספק. הוא אחד הביטויים המטלטלים של הרב אור החיים הקדוש, הוא אומר, ועל זה עתידים כל אדוני הארץ, גדולי ישראל, ומהם יבקש השם עלבון הבית העלוב. הוא אומר, רבותיי, אתם המנהיגים הרוחניים של העולם היהודי, אתם, יש לכם אחריות כבדה, עליכם ללמד, עליכם לחנך לעלייה לארץ ישראל, כדי לחדש את הממלכתיות היהודית בארץ ישראל. כן, תודה רבה על הדברים. אנחנו נצא להפסקה נוספת של פרסומות ונשוב. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו הפעם לקראת תתווה בתמוז, יום ההילולה של אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר. מדברים קצת על התחנות בחייו. נפתלי חן, אנחנו חוזרים אליך. אתה מלווה קבוצות בתחנות חייו של אור החיים הקדוש. מן הסתם יש שם גם מבוגרים, גם צעירים. איך בעצם מעבירים את התחושה הזאת של אדם כל כך גדול, מורם מעם, אל ציבור שבעצם בא לשמוע ולחוות איזושהי חוויה? אני חושב שכאשר אתה לוקח קבוצה, אתה צריך למצוא את נקודת החיבור שלהם אל הדמות. עכשיו, אין ספק שדמותו של רבי חיים בן עטר היא דמות מופלאה ואדירה, שאפשר לדבר עליה עוד ועוד ועוד, ולא נסיים כאן בתוכנית הזאת. אני חושב שכשאני מגיע ומנסה להסביר לאנשים מה גודלו של האיש, אני לא הולך 200 שנים אחורה. אני הולך ממש לשנים האחרונות. מסופר על זה שבימים בהם הר הזיתים לא היה בידינו, בין 1948 ל-1967, תש"ח, התשכ"ז, הירדנים רוצים לסלול כביש בין ירושלים ליריחו, ומגיעים עם טרקטורים והורסים עשרות אלפי מצבות בהר הזיתים, מצבות של יהודים, וכאשר הטרקטור מגיע אל קברו של האור החיים הקדוש, הטרקטור פשוט מתהפך. הירדנים בטוחים שכנראה יש פה איזשהו סלע, יש איזשהו משהו שמפריע בדרך, זה מביאו טרקטור נוסף וטרקטור נוסף, ומתישהו הם מבינים שקברו של האור החיים הקדוש זה דמות גדולה, ולא סתם הוסיפו לו את השם קדוש, ולכן הם מפסיקים. וכשאתה מגיע ומספר סיפורים, וכשאתה מגיע ומנסה להעביר חוויות, סיפורי הניסים שלו, אתה רוצה להראות בדרך שלו תכונות אופי, ואתה רוצה להראות נקודות שגם אנחנו יכולים ללמוד מהן. לא רק דמות ניסית ופלאית שאין לנו שום דרך להתקרב אליה, כי באמת אין לנו שום דרך להתקרב לקצה קצהו של אור החיים הקדוש. הבעל שם טוב מדבר לאור החיים הקדוש כדמות אדירה, ואנחנו לא יכולים להתקרב בכלל. אבל אם אנחנו יכולים לקחת מידה אחת ממנו, אם אנחנו יכולים לקחת הנהגה אחת שלו, אם אנחנו יכולים לקחת, ללמוד משהו מתורותיו ולהתחבר אל דמותו, זה הדרך שבה אני ובחברה שלי אנחנו מנסים להעביר את החוויה מדמותו של האור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר. בהחלט. אנחנו נדבר אולי לקראת סיומה של התוכנית עוד על החוויה הזאת, ואנחנו עדיין מחברים בין העבר לעתיד, ומה שמחבר הכי טוב בין עבר לעתיד זה הלוא המוזיקה, והמוזיקה האנדלוסית שאנחנו רוצים עכשיו לחזור אליה, מני כהן ואמיל זריאן, בשירה, שירת יהודי מרוקו, שירה מיוחדת. בואו נראה. Oh,
מני כהן ומיל זריאן עם התזמורת האנדולוסית. אנחנו כאן במגזין העולם היהודי בערוץ 20. הפסקה נוספת קצרה לפרסומות ואנחנו שווים אליכם. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20. הפעם אנחנו עם דמותו של רבנו חיים בן עטר, זכר צדיק לברכה, אור החיים הקדוש. אנחנו ממש לפני סיום, נפנה אליכם הדוקטור יוסף שרביט ונפתלי חן לדברי סיכום שלכם, תחילת הדוקטור יוסף שרביט. איך אפשר לסכם דמות כזו גדולה בכל כך מעט זמן, אבל בכל זאת, מבחינה היסטורית ועכשווית? זה באמת אדם שנפטר בגיל מאוד צעיר, בגיל 47, והוא פעל פה שנתיים ימים באופן מאוד מאוד אינטנסיבי. הוא הקים את המעוז היהודי הצפון אפריקאי בירושלים, בפסיפס המרובה קהילות והמרובה ישיבות במאה ה-18, ובעצם הוא חוליה בין החוליות הרבות שמחברות בין ארץ ישראל לבין צפון אפריקה, והייתי אומר לכל אגן הים התיכון. יצוין שרבי אשתורי הפחי טוען שהמים הטריטוריאליים של ארץ ישראל מסתיימים במצרי ג'יברלטר, משום שכל אגן הים התיכון הוא בעצם בבחינת המים הטריטוריאליים. אני חושב שלימינו אנו, אנחנו צריכים ללמוד את תורתו של הרב חיים בן עטר במילה קוממיות. הוא הדגיש את שתי הקומות הללו. קוממיות פירושו בניין שתי הקומות, הפיזית והרוחנית, שהן חייבות ללכת גם יחד כדי שהבניין יהיה בניין עד עד. בהחלט. תודה רבה לך על הדברים האלה, דברי הסיכום שלך, ועכשיו אליך, נפתלי חן. איך ממשיכים הלאה? איך מעבירים את תורתו של אור החיים? אולי גם בתקופה, תשתף אותנו על התקופה המיוחדת הזו שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אני חושב שאני אספר את זה בסיפור קצר. אחידה, אחד מתלמידיו של רבי חיים בן עטר, מספר שבהושענא רבה, בחודשים לפני שהוא נפטר, הוא רואה את רבי חיים בן עטר, שהוא שוכב על הרצפה ובוכה בדמעות גדולות,
הוא ניגש אליו ושואל, מה היה? זה אומר, אני מנסה להביא את הגאולה, אני מנסה לקרב, זה מה שהוא ניסה לעשות פה שנתיים ימים, לקרב את הגאולה, ימי בין המצרים שנכנסים אליהם, והשטן הפך את הקערה על פיה, ואני לא יודע אם אני אצליח, ולכן אני מחליט למסור את נפשי ולעלות לבית דין של מעלה בשביל לחפר על כל העוונות של עם ישראל. ואם צריך להמשיך את דרכו, אני חושב שהדרך הזאת של הניסיון של הבאת הגאולה, הניסיון של בימי בין המצרים, להוסיף טוב, להוסיף עוד קומה לקומה של בית המקדש, בשביל הקוממיות, בשביל האחדות, בשביל ארץ ישראל, זה הדרך לעשות את זה. וגם בזמנים אלו, זמנים שאנו נמצאים יותר בבית, זמנים שאנחנו נמצאים קצת פחות בחוץ, גם היום, כשהייתי בקברו של האור החיים הקדוש, אנשים הגיעו והתפללו, אנשים היו שם וקראו תהילים בקול בוכים, וביום הציון ככה אומרים שמי שילמד מתורתו ויגיע להתפלל על קברו תפילתו נענית, אז שנזכה כולנו גם בזמנים אלו להתפלל בדבקות, להמשיך את דרכו בהסתכלות כלל ארצית על עם ישראל ולהתפלל לקוממיות ולביאתו של בית המקדש. בהחלט. תגיד, סיור לציונו של אור החיים הקדוש בזום, זה גם משהו שיכול לעבור עכשיו? בשמחה רבה. כן? דברים שאנחנו עושים. עושים את זה גם כן. בוודאי. בהחלט. בתקופה הזאת צריך לעשות את הכל, העיקר להגיע למקומות הנכונים. אנחנו כאמור השבוע מציינים את יום ההילולתו של רבנו חיים בן עטר, האור החיים הקדוש, אחת הדמויות, דמויות ההוד של עם ישראל, שהשפיעו רבות על עם ישראל לאורך הדורות האחרונים. שמענו שבעת פטירתו אמר עליו הבעל שם טוב הקדוש, כי קבע הנר המערבי. אחד הדמויות שהשפיעו ותורתם משפיעה עלינו עד היום, שאנחנו ממשיכים ללמוד אותה בכל קהילות ישראל. שמענו על קהילות החסידים, על קהילות הספרדים, גם עם הזחוק, גם עם החילבה וגם עם הארבס, כולם לומדים את אור החיים הקדוש, נהנים מספריו, מעמיקים בספריו, בנגלה ובנסתר. אנחנו עם הדברים האלה, דברים חשובים, שאנחנו חושב שרק טעמנו מקצת מהם, מסיימים וחותמים את תוכניתנו, מגזין העולם היהודי, להפעם. אנחנו מזמינים אתכם כמובן כל שבוע להמשיך לצפות בנו, גם בימי חמישי וגם במוצאי שבת קודש. את התוכנית הזו אנחנו נסיים שוב בשיר לכבוד חברים של ליאור אלמליח. המשך הזנה וצפייה, סליחה, בערוץ 20. תודה רבה לכם. בליבי בוא